חברת רגה מציגה את הפתרון המושלם לאיסוף אשפה. מיכלי אשפה טמוני קרקע לשמירה על סביבה ירוקה מבית חברת סוטקון האירופאית. פתרון חדשני לאיסוף ופינוי אשפה. טמוני הקרקע הוא הפתרון האידיאלי למניעת ריחות, לכלוך ומזיקים. שימוש במערכת טמוני הקרקע של רגה מוכח כחסכוני עבור הרשויות המקומיות וחוסך עלויות שינוע ופינוי אשפה רבות. המערכות שלנו מותקנות לרווחת התושבים בשכונות מגורים ובאזורי מסחר, תעשייה ובילוי. הטמנת טמוני הקרקע של רגה הינה חד פעמית, קלה, נוחה ומהירה, ומתבצעת על ידי צוות מיומן מחברת רגה תוך שעות ספורות. המערכת הינה מודולרית המאפשרת התאמת תאי קלט שונים בהתאם לזרם האשפה, בין היא מוצקה או אורגני. המכלים קלי משקל העשויים פלסטיק שאינו מתכלה, המשתלבים במעטפת בטון למניעת מפגעי טבע עם תוחלת חיים ארוכה במיוחד. בתחתית המיכל ישנו תא עצירה הלוכד את מיצי האשפה. פתרון ייחודי ובלעדי למכלי האשפה הטמונים, תעלות ניקוז למניעת הצטברות נוזלים ומי גשמים מחוץ למיכל ובתוכו. רמת הבטיחות של מערכת טמוני הקרקע היא מהבטוחות בעולם, בעלת תו תקן אירופאי. פטנט פתיחה וסגירה מתוחכם סוגר הרמטית את פיר המיכל בעת פינוי האשפה. למערכת טמוני הקרקע מראה אסתטי ונקי של אזור פינוי האשפה עם אפשרויות בחירה מגוונות של ריצוף להשתלבות מושלמת עם הסביבה. מערכת טמוני הקרקע המשווקת על ידי חברת רגה הינה הבחירה הנכונה והנבונה לשמירה על סביבה נקייה.